אני חושב שמשני הדוברים האחרונים קיבלנו תמורה מלאה בעד הכסף, ותודה לשני השרים. אני עובר לדובר הבא, שאול צמח, ואני מוכרח לומר, אני מקנא בו. כי הוא נכנס להיסטוריה. ועדת צמח, כל זמן שיש גז בישראל, ייזכר מר צמח בתור יושב ראש הוועדה. יש כבר, לא נקרא לזה מצבה, אבל יש כבר יד לשמך. אז אני מאוד מקנא, אז זאת הייתה עבודה מאוד חשובה, אני לא יודע כמה מכם קראו את העבודה הארוכה הזאת, היא גרמה להרבה ויכוחים, ואני חשבתי שזה יהיה מאוד נכון להכניס את זה גם לקונטקסט הפוליטי, כי זה הפך, כמו ששני הדוברים הראשונים כבר רמזו לנו, גם זה, גם הדוח הזה, הפך חלק מהפוליטיקה הישראלית, עם כל הטוב והרע שבכך. שאול, משם או מפה, מה אתה אמר לי? מפה, בבקשה. טוב, שלום לכולם, רבותיי השרים, אדוני השגריר, אני לא אדבר על פוליטיקה, אבל אני כן אזכיר כמה דברים שאני חושב שכן קשורים לתהליכי קבלת החלטות ברמה הלאומית, לפעמים גם יותר מזה, אזורית או גיאופוליטית בינלאומית, שמשפיעים או מושפעים על ידי תהליכים שגורים בתוך המשק הישראלי וגם משפיעים עליהם. ראשית אני רוצה להגיד, היום העיון הזה עסק די הרבה בנושא של ביטחון מתקני התשתית. ואני חייב להגיד שאחת הבעיות המרכזיות שאני רואה כאן זה הפער שיש בין מה שאני קורא תחושת האיום, שזה מצב תודעתי, לבין המצב העובדתי. עכשיו, זה ויכוח עתיק יומין, אם התודעה יוצרת את ההוויה או ההוויה יוצרת את התודעה, אני לא נכנס לוויכוח הפילוסופי, אבל אני חייב לומר שבפער הזה מתקבלות לא מעט החלטות שלפעמים הן יכולות להשפיע על פיתוח באופן שמתה את התוצאה לרוב לרעה. ואני אומר למה אני מתכוון. אתן דוגמה. אני נכנסתי לתפקיד מנכ״ל משרד התשתיות הלאומיות בשמו דאז, הוא השתנה פעמיים מאז, ביוני 2009. באותו מועד היה לנו מאגר אחד, ים תטיס, שעמד להתקלות לפי החישובים בשנת 2013, והיה הזרמת גז ממצרים, והיו דיבורים על מכרז שעומד לצאת, מכרז בינלאומי למתקן יבוא של גז טבעי. וכולם ידעו שהגז הזה עומד להיגמר, ואני חושב שכל מי שמבין בזה גם מבין שמתקן היבוא של הגז לא יקרה ב-2013, ולא כל כך הייתה תחושת איום. חברת החשמל המשיכה לבנות תחנות שמונעות בגז טבעי, לפי תוכנית הפיתוח שאושרה שנים עוד קודם לכן, וכנראה שחשבו שיהיה בסדר. ופתאום בדצמבר 2009 התגלה המאגר הראשון תמר, וכמה חודשים אחריו התגלה לוויתן. רואה איזה פלא, התחיל ויכוח מהכיוון השני. פתאום התחילו להגיד כמה חודשים, פער בין שני בין המציאות הזו למציאות האחרת. מציאות שבה אין לנו גז וגם לא ברור איך נקבל אותו, למציאות שפתאום יש לנו הרבה מאוד גז. פתאום התחילו להגיד, אם לא נשמור גז 50 שנה קדימה, זה יהיה סופה של מדינת ישראל. רק רגע, קודם לא היה לנו גז ואף אחד לא חשב שסופה של מדינת ישראל הגיעה. פתאום אם לא נשמור 50 שנה, אנחנו מדברים במונחים דטרמיניסטיים. זה ממחיש את העובדה
שיש פה, קודם כל, תודעה. תחושת איום היא עניין של תודעה. השפעה על תודעה ציבורית, ודיברו פה על כל מיני השפעות, השפעה על תודעה ציבורית היא בהרבה מאוד מקרים, עניין עסקי, עניין פוליטי, עניין של אינטרסים, לא בהכרח עובדות. פרשנות של עובדות, שימוש בעובדות בפרשנויות שונות כדי להשיג תוצאה. ותמיד צריך לנתח את האינטרסים ולראות מה הדבר הנכון לעשות אותו מתוך ראייה של המשק הישראלי, של טובת הציבור הישראלי, ולא כל מיני דברים אחרים. אגב, לפעמים גם מתוך כוונות טובות. אני לא אומר שכל הכוונות רעות, אבל לפעמים התוצאות יכולות להיות לא טובות, גם אם הכוונות הן טובות, סליחה. יש עוד איזה היבט אחד שצריך להביא אותו בחשבון כשאנחנו מדברים על משק האנרגיה. זה שצריך להבין שהציבור, כשהוא קונה אנרגיה, הוא קונה גם רציפות תפקודית. רק מה הבעיה? שלא רואים את זה. קשה מאוד להבין מה קנית. כשאומרים לך, השקעת בזה שיש רציפות תפקודית. קנית רזרבה במשק החשמל. קשה להסביר את זה, קשה לראות את זה, קשה להמחיש את זה. ורבותיי, היום, כשיש לך התנגשות בין יוקר המחיה לבין השקעות בסוג כזה של דברים שלא רואים, יש בעיה. הציבור פחות ופחות מוכן לשלם עבור הפריבילגיה של יתירות ברשתות האנרגיה או בתשתיות בכלל. ולדבר הזה יש מחיר, כלומר השחיקה. אנחנו כבר הגענו במשק החשמל, לא מזמן, לפני שנתיים, היינו בסדרי גודל של 5-7% רזרבה. דובר פה קודם על העלתה, גם 2% היה לנו, נכון. לא מקיימים משק אנרגיה עם יתירות כל כך נמוכה. אסור לעשות את זה. ודיברו פה על הערכות, לא מגיעים גם ל2% רזרבה במקרה. אפשר היום להגיד כמה רזרבה תהיה לנו בעוד 5 שנים. אנחנו יכולים לדעת את זה היום. כל מי שיכול ורוצה יפתח את המסמכים, מה בונים, מה נמצא על סדר היום. מה שלא בונים היום לא יהיה בעוד 3, 4, 5, 6, 10 שנים. הוא יהיה חסר. אי אפשר להשלים את הפער, אי אפשר לבנות תחנת כוח אינסטנט. אני כבר לא מדבר על תהליכים שקורים במדינת ישראל, שהם תהליכי תכנון, הייתי אומר, בלתי אפשריים. בלתי אפשריים. אז זה בא לידי ביטוי, היום מאוד פופולרי לדבר על הדיור, ועל יחידות הדיור שמתקשים להוציא אותם לפועל ולבנות אותם, בגלל מצוקת קרקע, בגלל מצוקת תכנון. בתשתיות זה יותר גרוע. על כל מגוף של מים, אני כבר לא מדבר על נפט או על גז, מגוף של מים זה מלחמה. מי שמנסה להקים, ועידו נמצא פה וניסה, להקים מתקני תשתית של מים נקיים, מותפלים, באזור חוף הים, יודע שזה כמעט בלתי אפשרי. צריך לעבור את כל התהליך מהמועצה הארצית וועדות הערר וועדות מחוזיות ושימועים, תהליכים שמשנים על מגוף מים. אז בואו נדבר עכשיו על מתקנים של חשמל, של גז, של נפט, כמעט בלתי אפשרי. והתהליכים האלה הם תהליכים בעייתיים, כי הם גורמים לזה שקשה מאוד לתכנן במדינת ישראל תשתיות. אז יש תשתיות שהציבור מבין שהוא חייב אותן. נגיד כבישים. הציבור מאוד אוהב כבישים, כי כבישים עוזרים לו להגיע ממקום למקום, הוא יכול לראות, הוא יכול להבין, הוא שונא לעמוד בפקקים. אבל חשמל וגם מים לעניין הזה, הם דבר מובן מאליו. כל אחד הולך, מדליק את המתג, והחשמל מגיע. ואם זה מובן מאליו שהוא מגיע, אז למה להשקיע ברזרבה? ועד שלא קורית התקלה, הטראומה, ואז מבינים שצריך לעשות, אז יש לנו נטייה לסמוך על המזל. ובתשתיות אסור לסמוך על המזל. אז היה לנו ב-83 עלתה, ואז קיבלו החלטות טובות ונכונות, אבל עברו 30 שנה, שכחו.
אוי ובוי לנו אם נצטרך להיזכר מחדש. דיבר יפתח בבוקר על הנושא של היתירות של הגז הטבעי. תראו, זה לא שמישהו שכח שצריך לעשות כמה כניסות לגז טבעי. אף אחד לא שכח. רק ביום שזה הגיע למוסד התכנון שבו היה צריך לאשר את זה, אי אפשר היה לאשר את זה. ואז, בתוכנית חירום, החליטו לקחת את הגז הטבעי, שתבינו את המונחים. זה היה אמור להיכנס מתמר שנמצאת 80 קילומטר מערבית לחיפה, זה היה אמור להיכנס באזור של, כן, אומרים חוף דור, האמת שזה לא בדיוק חוף דור. זה לא מחצבה, זה מטע אבוקדו שנמצא בצמוד למטש מזרח לכביש 2. ולא הצליחו לעשות את זה. ואז במקום שתי כניסות, בתוכנית חירום, הוחלט לקחת את זה מתמר, אנחנו מדברים על מול חיפה, 150 קילומטר לכיוון אסדת ים תטיס, ומשם להכניס את זה פנימה, ואגב, לקחת את זה צפונה. לא עושים כאלה דברים במקומות שבהם מתכננים. אבל אם המערכות של התכנון לא מגיבות לצורך באותו אופן שבו המערכות של, של, של ההיערכות שמתכננות את משק האנרגיה, אני מדבר על המערכות של התכנון הפיזי, אז לא, התוצאה לא קורית. ואז יש פה בכלל שאלה, כי יש כאלה שיגידו, תראה, זו תוצאה לא טובה, זה שיש כניסה אחת, והעובדה שהצינור או הגז נוסע 150 קילומטר ועוד 150 קילומטר דרומה, 30 קילומטר מזרחה, ואז חוזר חזרה 100 קילומטר צפונה. הדבר הזה מבחינת יתירות הוא קטסטרופלי, אבל רואים איזה מין תוצאה מצחיקה הזאת. רגע, אבל אלמלא זה, תמר גם היום לא היה מחובר. ושבו בנפשכם מה היה קורה אלמלא תמר היה מחובר היום, אחרי שהסתיים או כמעט התקלה לחלוטין הגז במאגרים ההיסטוריים של ים תטיס ונועה. ולכן החשיבות כאן היא ההצפה של הנושא על סדר היום, וההבנה הציבורית, התודעה הציבורית, שאין שום דבר מובן מאליו בלסובב את הברז ושיצאו ממנו מים. זה לא מובן מאליו. עכשיו, דיברו פה קודם הנושא של EMP, אני לא מזלזל ב-EMP, להפך, אני חושב שאני, בזכות שלום הובלד, עזרתי להביא את הנושא הזה למודעות של מי שצריך להביא אותו בדרג הפוליטי או ביטחוני הבכיר, אבל אני חושב שאנחנו קצת, איך אני אגיד, אנחנו בוחרים את הבעיות לפי מה שנוח לנו לטפל. ומה לעשות שהתקלות לא קורות איפה שאנחנו בוחרים שהן יקרו. ובעניין הזה קשה מאוד, כמעט בלתי אפשרי, לעשות תחזיות. יש נטייה גם למערכות, מערכות ביטחוניות, צבאיות, מערכות אזרחיות, להסתכל על מה שהיה ולהגיד, טוב, בוא נתכונן למה שאנחנו יודעים שיכול היה לקרות, כי הוא קרה, ונערך. לא נכון. זה לא נכון. התקלה הבאה במשק החשמל לא בהכרח תהיה איפה שאנחנו חושבים שהיא תהיה, או בתשתיות אחרות. ומה שצריך לעשות, האסטרטגיה הנכונה להתמודד עם זה, היא לאו דווקא לנסות לזהות את התרחישים שיגרמו לתקלה, אלא לעשות תוכניות של התאוששות, נקרא לזה גנרית לצורך הפשטות, כדי שאפשר יהיה לטפל במגוון של תקלות בזמן שהן קורות, ולא להיערך תקלה-תקלה. הניסיון לרדוף אחרי כל היתושים בביצה הזאת, הוא מאוד מסובך, הוא מאוד מורכב, ויש בו מימד של הימור שאסור לעשות אותו בתשתיות. ולכן אני אומר, החשיבה צריכה להיות טיפה אחרת. היא צריכה להיות, אם אני לוקח משאיל מתחום הרפואה, אנחנו צריכים לחפש אנטיביוטיקה שהורגת הרבה סוגים, הרבה משפחות של חיידקים, ולא להתחיל לנסות לחפש מחלות עם תרופות ספציפיות למחלות האלה. זה לא יעיל מבחינת ההשקעה, וזה גם לא יעבוד מבחינת התוצאה. בטח לא לאורך זמן. אני רוצה להגיד עוד דבר שקשור
בעקיפין גם לתהליכי קבלת ההחלטות בגז, וגם לתהליכים פוליטיים בכלל. תראו, אני לא מחדש הרבה כשאני אומר שלציבור אין אמון בפקידי הממשלה, אין אמון בממשלה, ואין אמון בנבחרי הציבור, או האמון הזה מאוד נשחק. אני לא יודע לנתח אותו, זה לא בדיוק הדיסציפלינה שלי, מה גרם לזה, אני מניח שחבריי פה יודעים ודאי טוב ממני, אבל התוצאה של חוסר האמון הזה היא מאוד בעייתית, כי ההחלטות שעלולות להתקבל כתוצאה מזה שנבחרי הציבור מנסים להגיב, הרי בסופו של דבר ההתנהלות היא משקפת איזשהו רצון להגיב לתחושות הציבוריות, היא תהליך שהוא צריך להיות נשלט במובן הזה שצריך לשכנע את הציבור במהלכים ובעובדה שוודאי כל מי שנמצא ומקבל החלטות בממשלה מחפש את טובתו. זה דבר שצריך להיות ברור, צריך לעבוד עליו, צריך לטפח אותו, צריך להסביר אותו. לא יושבים בממשלה, לא פקידים ולא נבחרי ציבור, שיש להם מטרה אחרת זולת לקדם את האינטרס הציבורי. הם מדברים הרבה מאוד על כל מיני הטיות של בעלי הון וטייקונים וכל מיני אמירות כאלה. אני חושב שהמשימה של הממשלה, של נבחרי הציבור ושל המערכת הפוליטית בכלל, לשכנע, להביא למודעות של הציבור את העובדה שבסופו של דבר כולם רוצים את הטובה של הציבור. והטובה של הציבור היא לא דבר שלמישהו יש איזשהו מונופול מוחלט עליו. טוב להתווכח, חובה להתווכח. משטר דמוקרטי ודאי זה דבר, נשמת הפה של הדמוקרטיה, זה ויכוח וזה בחירה בין חלופות. אבל צריך להיות הרבה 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 יותר אמון בין הדרגים השונים, קודם דיברו, קראו לזה חרשות ושמיעה, צריכה להיות הרבה יותר הידברות, צריכה להיות הרבה יותר הסברה, וזה צריך להיות הרבה יותר מובן. אבל בשורה התחתונה, אם אנחנו לא נשכיל לגרום לזה שבמדינת ישראל יפעלו כדי להקים תשתיות ביתירות מספקת, ובאופן שמסתכל על טווח רחב של שיקולים ולא טווח צר, אנחנו במידה רבה נפסיד. ואני רוצה להגיד עוד מילה אחרונה שקשורה בגז הטבעי, ואני חושב שעליה לא יתקיים דיון מספיק. תראו, אין הרבה מדינות בעולם שבהם יש מקורות של גז טבעי בכמות שיש לנו ביחס לצריכה המקומית, ואין בה חברה ממשלתית שמטפלת בגז הטבעי. ולא שאני מטיל ספק בקבלת ההחלטות, אבל כשם שהתחילו לדבר על הולכת הגז, אז התחילו לדבר על נתגז, והשר פריצקי פעל רבות כדי שתהיה חברה יהודית כזאת, באותו אופן צריך לעלות על סדר היום חברה ממשלתית, שעל אותו חלק של המדינה, הרי למדינה יש חלק של 12.5% שאפשר לקבל אותו בעין, אבל יש לה חלק באקוויטי הזה, והיא יכולה לנצל אותו בדרך שהיא רוצה, ונכון וטוב לשקול, לקבל איזושהי החלטה, אבל לעלות את זה על סדר היום, לשקול את זה, ובסופו של דבר גם להקים, אם יגיעו למסקנה שזה הדבר הנכון, להקים חברה שתוודא שהשיקולים המקצועיים הרחבים של משק הגז, ואנחנו מדברים הרבה על הגז כי עוד לא מצאו את הנפט, ביום שימצאו את הנפט המשוואה תהיה אחרת לחלוטין, אבל זה רק מחזק את השאלה ואת הצורך בלשקול את המהלכים האלה. תשתיות, משאבי טבע, הם משקפים, ודאי בעולם של היום, משקפים היום התעניינות ציבורית הולכת וגוברת.
על מי שנמצא בממשלה, על מקבלי החלטות, על נבחרי הציבור, לדאוג שאמון הציבור יחזור למי שמנהל את המשאבים האלה לטובת המדינה. תודה רבה. מעבר לתודה לשלושת הדוברים, אני רוצה לומר שהם הזכירו לי שכתבתי מאמר בדמרקר על הרעיון של הקמת רשות אנרגיה לאומית. אז אני לא בטוח שיצא מזה משהו, אבל אתם הערתם הרבה פינות, ומה שאני, ואני לא רוצה לקלקל למאיר ולעמוס אם הם מסכמים את היום הזה, אני חושב שלא כתחליף חס וחלילה לרשות אנרגיה לאומית, שמתחייבת הקמת פורום ציבורי. אני מודה לידידי איתן פרנס, הדליק אצלי את הרעיון הזה, ואני חושב שאנחנו, עמוס, נעשה מאמץ כאן במכון להקים כזה פורום אנרגיה, לא כל כך בהיבט של כמה צריך לעלות קילו בת חשמל, אלא בהיבט הלאומי האסטרטגי של נושא האנרגיה, ואני מקווה שנצליח להרים את זה. תודה רבה לכולכם.